היי בנות, אני נדפת 2. סליחה על ההצטננות, אני מקווה שאתן לא מרגישות את זה בסרטה. הפעם בסרטון הזה אני רוצה להתמקד דווקא על כמה קשירות, על קשירה אחת אמנם, אבל בכמה וריאציות, בגוון של בדים שונים ולונגים שונים. הרבה בנות שאלו אותי איך הן עושות קשירה מסוימת, וזה לא יוצא להן בדיוק ככה, אז זה מאוד מאוד משנה הבד, ומאוד משנה כמובן המרקם שלו, היציבות שלה, של הברטון מתחת. ברגע שיש לנו בסיס יציב, הקשירה עומדת אחרת לגמרי, והרבה הרבה יותר יציבה, הרבה יותר נוח לעבוד עם בסיס שהוא יציב. כי בעצם כשהבסיס של המטפחת הוא יציב, אנחנו יכולות לשחק עם המטפחת כמה שאנחנו רוצות. אז בסרטון הזה אנחנו נתמקד בקשירה אפריקה, קשירה, סליחה, קשירה צרפתית עם ליפוף, אוקיי? עכשיו, אני תמיד מראה לכם שכשאני עושה ליפוף, אני עושה אחד ארוך, אחד קצר, ואני אראה לכם את זה עכשיו. מה שיש לי מתחת כמובן זה הבריטון, אוקיי? הבריטון הזה, למה הוא ככה בצבע? בשביל ש... יהיה לנו עוד איזשהו ככה אקט כזה נחמד שאנחנו יכולות לשלב עם הבריטון סוג של לונג כזה נחמד ואז לקשור בצד וזה יוצא לנו כמו מעין מטפחת. אנחנו יכולות להשתמש איתו בעוד אופן. עכשיו אני רוצה להראות לכם את הקשירה שאמרתי לכם. הנה, הבד הזה הוא בד סינתטי. מאוד מאוד מושלם. מה שאני אוהבת בלונגים, שהלונגים אנחנו, הכל זה ייצור שלנו. הלונגים שאנחנו מייצרים זה בהתאם לקשירות. ברגע שאני רוצה לעשות לדוגמה קשירות אפריקאיות, אז אנחנו ניקח לזה לונגים יותר אלסטיים. אני ארצה קשירות יותר עומדות, שהן יותר יציבות, אז אני אקח לזה בדים יותר עומדים. אני מאוד אוהבת לשחק עם הבדים של הלונגים, ואז כל קשירה נראית אחרת לגמרי. אז בבד הזה, הבד הזה הרבה יותר עמיד, אנחנו רואות את זה, זה סינתטי. ואמרנו, כשיש ליפוף, אני לוקחת אחד ארוך, אחד קצר. מניחה את זה מעל הבריטון, בצורה כזו. ואת הצד הארוך אני מלפפת. אוספת ומלפפת בצורה כזו. אוקיי? משווה כאן את שני הקצוות. אחר כך, כאן אני עושה קשירה רגילה. ממש כמו קשירת נעליים. ראיתם, ברגע שהבריטון הוא יציב, אנחנו יכולות ממש לשחק עם הקשירה. ממש ממש כמו קשירת נעליים. צורה כזו. אוקיי? עכשיו, בגלל שהבד, כמו שאמרנו, יציב, אנחנו יכולות ממש לייצב את המטפחת הרבה הרבה יותר מרשים. עכשיו, יש לנו את שני העיגולים האלה פה, אנחנו לוקחות את הקצה ופותחות את כל הבד. ואז בגלל שהבד בעצם, כמו שאמרנו, יציב, הוא מאוד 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 יושב ככה בצורה גדולה ומרשימה. ככל שאני יותר פותחת את זה, יש לזה יותר נוכחות, אוקיי? אז יש לנו כאן את הליפוף, את הכיסוי של הבריטון מאחורה, וכאן את הפרח הגדול הזה שהוא עומד בצורה מאוד מרשימה. יופי, עכשיו מי שיש לה פנים צרות, אנחנו נעשה את הליפוף קרוב לפנים, לתת קצת נפח. פנים יותר רחבות, אנחנו ניקח את הליפוף יותר אחורה, ואז זה קצת יותר ירזה את הפנים. עכשיו, אני רוצה להראות לכם את אותה קשירה, היא מטפחת, שהיא מבד יותר, יותר ככה קליל, אוקיי? אז בואו נקח, נניח את הבד הזה. הבד הזה הרבה הרבה יותר קליל, ככה מאוד לא עומד כמו הבד הקודם. זה 1.5 מטר, אנחנו, מה שאנחנו צריכות זה 2 מטר. אוקיי, הנה. זה 2 מטר, הלונגים שלנו זה 2 מטר על 0.5 מטר, או לפעמים 1.5 מטר, יש כאלה שזה מאוד ארוך להם. אז אוקיי, אנחנו לוקחות אחד ארוך, אחד קצר, בצורה כזו, מניחות מעל הבריטון, ומצליבות מאחורה. אוספות, מצליבות. את החלק הארוך אנחנו פורסות, אמרנו מי שיש לה פנים צרות קרוב לפנים, פנים רחבות רחוק מהפנים, אני עושה קרוב, ולקחנו את שני החתיכות לפה, ופשוט קשירת נעליים הכי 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 פשוטה. שיש לנו בסיס טוב, הבריטון הוא לא זז,
יש עליו אחריות, הוא לא זז, ואז פשוט מאוד אנחנו יכולות לשחק עם הקשירות. אנחנו עושות את הקשירת פרח, ואנחנו עושות את אותה פעולה. ממש פותחות. עכשיו שימו לב, זו אותה קשירה, אבל היא מקבלת וריאציה הרבה יותר שונה, כי הבד כאן ממש יחסית לקודם, הוא נופל. קודם היה לנו את הקשירה הזו, הרבה יותר יציב. הנה. אוקיי. הקשירה הזו עכשיו הרבה יותר עדינה. קודם מה שקיבלנו זה הפרח ממש ממש עומד. אנחנו יכולות לשחק עם הכנפיים. ככל שאנחנו יותר מושכות את זה, אז החלק הזה הרבה יותר גדול. אוקיי? קיבלנו את אותה קשירה הרבה הרבה יותר עדינה וחמודה. יש לנו פה את הטיקט, אל תבעלו, תכנסו אותו פנימה. הנה. יופי, קיבלנו את אותה קשירה. כמו שהיה לנו קודם. אוקיי. אז מקווה שנהניתן לבנתיים. אתן יכולות לצפות בכל הסרטונים שלנו ביוטיוב, באתר יודפת סטייל, בפייסבוק, עדכונים באינסטגרם. מי שמעוניין שנשלח לה את הסרטון בוואטסאפ, שתשלח לנו הודעה. עכשיו, את כל הלונגים המהממים האלה אתן יכולות לקבל לוואטסאפ שלכן, שתשלחו לנו את המילה לונג ל-054-243-8743. אז...